אני הייתי לוקחת ככה את הנושא של החוסר שיפוטיות, כי באמת אצל הרבי בלט העניין הזה שהוא קיבל כל אחד ללא שיפוט, לא משנה מאיזה רקע הוא בא ואיך הוא היה נראה. הרבי תמיד קיבל בסבר פנים יפות, נתן מילה טובה, נתן עצה. את יודעת, הרבי מעולם לא יצא מ-770. המקום היחיד שהוא יצא אליו היה לציון האוהל, שבעצם לשם אנחנו הולכים היום להתפלל על ציון הרבי, שם קבור גם חותנו, האדמו"ר הקודם של חב"ד. זה היה המקום היחיד שהרבי יצא אליו, עם כל המכתבים שהוא קיבל מאלפי אנשים יום-יום. התשובה הכי רגילה שהרבי היה עונה לאנשים שכתבו לו, אזכיר על הציון. זאת אומרת, הוא נסע לשם כדי להתפלל ולקבל את הכוח מחותנו, מהאדמו"ר הקודם של חב"ד. ומנהיגים וגדולי עולם שרצו לפגוש את הרבי והזמינו אותו, הרבי אף פעם לא יצא, אבל הוא קיבל כל אחד אצלו. אז באמת החוסר שיפוטיות הזו, פשוט לקבל כל אדם, כל יהודי, לנסות לדון לכף זכות ולראות את הטוב שבכל יהודי, כמו שהרבי ראה. הוא גם טען שהוא בארץ יש יותר שיפוטיות. הוא דיבר על זה שחלק מהצורך שלו להישאר שם זה באמת לקבל את כולם, ללא פוליטיקה, ללא הבחנה בין האנשים, וכאן באמת יהיה תחת זכוכית מגדלת, ובאמת הדלת שלו הייתה פתוחה לפני כל אחד. כולם תחת זכוכית מגדלת. הוא תמיד ציין שמפלגה זה מפלג, הוא תמיד נורא נורא נמנע מהמקום הזה, ובאמת רצה לקבל ולגעת בכולם, ולא משנה מה הדעות שלהם, איך הם לבושים. וזה ככה, חושבת שזה, עם זה אנחנו יכולות לסיים. זה גם יום להחלטה טובה. כל אחד יכול לעשות משהו אחד יותר. ולקיים את היהדות דרך לימוד תניא, תלמדו תניא. זאת המלצה חמה שלי.